לא משנה כמה אני אשתדל, אני בחיים אעשה לך לחץ. תפסיק לעשות. אני מחזיק לנסות, הפסקתי בזה הרבה. את מה ההבדל בינינו שוב? שאני בעוד 10 שנים, אין לי מסגרות של 5 ספרות, אין לי ג'וב חלומי, אין לי תואר שני, וזה אחרי שראיתי את כל העולם. אבל את מותק שלי, את אימא, כאילו, תקועה פה בבאר שבע, באיזה בית מסריח, עם 3 תינוקות שיבכו לך, ונגיד להם בתחת, תוך כדי שאת נזהרת לרוץ לעצמך את הפרנץ', ואולי, אולי בסוף שנה יהיה לך איזה חג, יהיה לך איזה אירוע, שעובר שגרה, משהו יכול בשבילו. אחותי אליהווה. אתה בכלל לא מסוגל לאהוב. בגללך? בגללי. כן, בגללך. למה כשאתה לבד אתה בונה חומות מול כל העולם שוב? אז למה לאהוב אם זה זמני, אה? למה לטרוח? אז למה לאהוב? למה לאהוב? למה לאהוב?